שלום לצופי התערומי, שמי מיכל, אני אדריכלית פנים. היום נדבר על קפיצת הדרך העצומה שעשו חדרי אמבטיה. אופנת הספה ליום נעשתה מודרנית מאוד בזמן האחרון. אין לנו את הזמן והיכולת לצאת לחופשות ארוכות, ולכן אנחנו יוצאים לספה יומי. אבל יותר מכך, אם לא נרצה לצאת לספה יומי, הספה יבוא עד אלינו. באמצעות האמבטיה הזאת שהצבתי עם מוצרים של חברת חלמיש, אנחנו נראה כיצד המוצרים עצמם, העריכים והברזים נותנים לנו את התחושה המפנקת של ספה. אם בעבר היו נהוגות האמבטיות הגדולות שהיו יושבות באמצע החדר בטירות ונקראו אמבטיות פרי סטנדינג עם רגלי חיה, היום יש לנו אינטרפטציה אחרת לאמבטיות האלה. הם בקווים הרבה יותר נקיים ומודרניים, מעצבים אותם מעצבי על, ויש לנו פה למעשה דוגמה מאוד בולטת לאמבטיה כזאת שניצבת סטנד אלון באמצע החדר. אין לה שום תמיכה בשום קיר, והיא לא מחוברת לשום אמצעי בחדר. מה שלכאורה נותן את ההרגשה שהיא לא פרקטית, מים יכולים להישפך, אבל זו הטעות. האמבטיה הזאת היא פרקטית לחלוטין, מכיוון שבעתיד הקרוב לא נראה את חיבורי הסיליקון השחורים או חיבורי הקרמיקה או כל מה שרואים לאחר כשנה-שנתיים באמבטיה, אלא תמיד היא תקפיד ותהיה נקייה ושמורה ותשמור לו כל אורך הדרך על הצורה הזאת. הברזים שמחוברים לאמבטיות האלה הם למעשה ברזים שבאים מהרצפה, אין להם את כל חיבורי הקיר, ולמעשה המוץ הזה שהוא בצורת מקל סבא, יש לו את היכולת לשפוך את המים מהברז ישירות אל האמבטיה בצורה הנוחה ביותר. כל הברזים הם ברזי מעצבים, יש היום גם ליינים שלמים מהזול ביותר ועד היקר ביותר שנותנים תחליף וצורה מאוד מאוד יפה לברזים. גם הכיורים עצמם נתנו אינטרפטציה לכיורים של פעם. אם בעבר הקערות שהיו יושבות בבתי האצילים על שולחנות האיפור ובהם היו שוטפים את הפנים לפני השינה, היום הכיורים האלה קיבלו אינטרפטציה מודרנית, הם נקראים כיורים עליונים. הם יושבים למעשה על משטחים עליונים, והם מנותקים מהמשטח. ההתקנה שלהם היא מאוד מאוד פשוטה. אנחנו לא נתקין אותם כמובן בעצמנו, אבל נדע שהם לא משוקעים בתוך המשטח, וגם הם חוסכים את כל חיבורי הסיליקון, הדבק וכל מה שצריך למעשה כשהכיור הזה מונח. אליו מחוברים ברזים שהם ברזי מעצבים. הברזים גם הם מנותקים מהמשטח או באים מעליו או מהקיר, ולהם אני קוראת תכשיט. הברז ממש מוצב כתכשיט מעל הכיור או ליד הכיור, ותמיד נותן את התחושה המעוצבת והנעימה, ממש תחושת ספה שאנחנו מכוונים אליה. גם האסלות עצמם. האסלות עצמם זה כבר לא האסלות עם מכל ההדחה הכבד והמגושם שיושב בחוץ, אלא מכל הדחה שמוסתר לו בתוך הקיר, ובחוץ יש לנו רק את ידית האחיזה והלחיצה. כך מתקבל מראה שהוא אסתטי מאוד, נעים מאוד, ולא חושף את כל הקרביים של האסלה החוצה. מה גם שהאסלה תלויה והניקיון מתחתיה הוא מאוד פרקטי ונוח. לצד כל האביזרים האלו היפהפיים שהיוו לנו חלמיש, גם הברזים, גם מחזיקי המגבות וגם האמבטיות, אנחנו רואים ליין שלם של סדרת מוצרים לטיפוח האמבטיה מווינד אנד ווטר. אלה מוצרים שנותנים לנו את השיק ואת הטעם, את הטרנדיות בתוך האמבטיה. יש לנו נרות, בשמים, מגשי הנחה, מברשות שיניים, כל הפרטים הכי קטנים מטופלים למעשה באמבטיות האלה ונותנות את התחושה הנעימה מאוד של ספה.